אוקיי, אז הגיעה לי הזמנה מספורו. עשיתי הזמנה ליום הולדת של שיילי, שאגב היום הולדת שלה מחר, אז תאחלו לה מזל טוב, וזה ההזמנה. אז בואו נראה מה יש פה. אל תדאגו, אני אחזיר את הכל לשקית בסוף, סגור את זה, אבל פשוט יש פה דברים שאני רוצה לסדר. מה, אני מתרגשת. אמא לזהו, נפתח שנייה. אני חייבת להגיד שלא הזמנתי כזה הרבה דברים, אבל לא נורא. אוקיי, אז בואו נתחיל. יואו, איזה חמוד זה! אני לא אפתח לה את זה, כאילו, היא לא יותר מדי. יש את השקית המהממת בפיון הזאת. בואו נראה מה יש עוד. אוקיי, אז עכשיו אני אציע סתם דברים. וואו, איזה חמוד זה! זאת קופסת לב מעוצבת, היא בצורת לב. האמת שחשבתי שהיא תהיה יותר גדולה, מה זה? לא נורא. יאללה, עוד דברים באקראי. אומייגאד, זה יצאו לי 2. יואו, אני בהלם. איזה כיף לי. הגיע לי את זה, ואתם תכף תראו למה הזמנתי בצבע הזה ולמה הזמנתי את זה. והגיעו פה עוד שתי קליפסים קטנים. יואו, זה יפים הם. אני הזמנתי לי אחד כזה צהוב, והגיע גם כתום, יפה. אני אחזיר לשקית שיהיה לו מסודר. עוד משהו. וואו, מה זה? מה הגיע לי פה? בוא נראה, רגע, אין לי מושג. אני לא יודעת מה זה, בוא נראה. הם הביאו נראה לי את זה במתנה. אני לא הזמנתי כזה. אולי אני הזמנתי לי משהו דומה. אתם עוד מעט תראו. אני אסביר לכם בסוף. עוד משהו. וואו, איזה פאוץ' יפה. בוא נראה אם יש בו משהו. האמת שנראה לי שזה הפתעה, לא, אני אחכה. ועוד אחד, נשארו עוד כמה דברים. אוקיי, יש פה מדבקה, זה נראה לי מדבקה של ספורו, שרשום פה משהו באנגלית. כן, יש את ליבי ברקע. יש הקדשה. יואו, זה של קים. אהובה שלי, איזה כיף שקיבלתי את הזמנה. ידעת שחיכית לה, תתחדשי, בטוחה שתאהבי, שרובה עליי, חיכי פה. היא עושה לי טובות על הגן. אוקיי, יאללה, עוד אחד. יש פה עוד משהו. זה עוד כזה. ורשום פה סתם הוראות. עוד מדבקה. עכשיו בואו נראה את זה. אוקיי, אני יודעת. אוקיי, אם אתם רוצים לראות מה יש בפאוץ', את הסיפור על זה ואת זה, אז תעברו לחלק הבא.